גיא חיימוב, שלום. אהלן, מעניינים. אנחנו בסדר, קודם כל ברוכים הבאים לפודקאסט של ספורט 10. חברים, אני מניח שאין מישהו שלא מכיר, אבל אם בכל זאת מישהו טועה, אז שוער נבחרת ישראל, הפועל באר שבע, מכבי חיפה, מכבי תל אביב, קריית שמונה, שכחתי משהו? קפריסין, לארנקה. כן, פחות, שם, בצד איפשהו, מהקריירה. גם. רזית, הצטמקת קצת. משהו בכתפיים, אני זוכר את גיא חיימוב פתאום. אתה יודע, אנחנו המון שנים כבר לא חלק. מצד שני, עברתי תהליך בריאותי קיצוני, לא מזמן. אתה מתאמן היום? כן, כן, ברוך השם, זכיתי עדיין שתהיה לי את האפשרות לשמור על הבריאות שלי, ספור, קצת כוח, כמה שאפשר. טוב, תשמע, אני רוצה דווקא להתחיל מהסוף, אם אפשר, אם מרושה לי, עברת איזושהי טראומה, כמה שנים לפרישה? 4 שנים לפרישה בערך? כן. אני חושב שזה 4 שנים הכי ארוכות בחיים שלך כנראה. אם אני לא זוכר את התקופה שבה שיחקתי כדורגל, אז כנראה שכן. כנראה שכן. זה היה רוב החיים שלי. נכון, וצריך לזכור גם שכדורגל, אתה יודע, כל שבוע אני מתח לפעמים להרבה יותר. ממש. אני רוצה רגע להחזיר אותך לרגע, הוא בבלומפילד. אתה מעניין, אתה כבר יודע מה אני רוצה, אז אותו רגע בבלומפילד שבו ספטמבר 19. אמת. אתה עולה לכדור, יחד עם היית חפשי, בתור שוער מכבי חיפה נגד מכבי תל אביב בבלומפילד. נכון. ואתה סופג מכה. אתה יוצא החוצה, חוזר אחרי כמה? 15 דקות? בערך. מנסה להתאושש. זה אפילו נקדים שנייה. אני גדלתי במכבי תל אביב. זכיתי לשחק בבלומפילד הישן. היה ציון מאוד ביתי, משהו כמו טרנר היום. ולימים הוא עבר שיפוץ. וכבר לא הייתי במכבי תל אביב, סייעתי בקבוצות אחרות. ביקשתי באמת מהקדוש ברוך הוא, שלי את הצ'אנס לשחק פה במצב החדש. לא ידעתי, הרי כדורגל זה דבר דינמי, אתה לא יודע מה יהיה, איך יהיה. והגיע המשחק, המשחק הראשון, שכביכול בלומפילד חזר חזרה, 30,000 איש. רגע, למה ביקשת? היו מחשבות פרישה? לא, אבל אתה רוצה ליהנות מהמקום הזה, זה כמו המקה, זה כמו ממש עלייה לרגל, כמו הכנסת של עולם הכדורגל. ואתה רוצה ליהנות מהמקום הזה, והאווירה שם היא מטורפת. ואתה יודע, שנפצעתי, אז זה היה הדבר הראשון שהיה לי לראש. חיכיתי למשחק הזה. אתה כל החיים מתאמן לכאלה משחקים. 30,000 איש. חוויה מטורפת. איך אני יכול עכשיו לצאת? אחרי 25 דקות. ואז אתה יושב בחוץ, ומה אתה חושב? אני לא רוצה, הצוות הרפואי ישר רצה שאני נמצא החוצה. אני אומר, חכו שנייה, רגע, אני מנסה איכשהו להבין מה קורה איתי, לא כל כך מבין. בכל זאת, זה שוער, אתה לא יכול לצאת החוצה. מה אומרים לך? אומרים לי, מה שראיתי בטלוויזיה אחר כך, שכבר עושים כאילו חילוף. עושים חילוף צוות רפואי, ומרקו כאילו מנסה להשעות רגע את ההחלטה. כי בכל זאת, תחילת משחק, זה לא... ואני מבין שאני לא מוותר. בלי לדעת מה קורה איתי. זאת אומרת, אני לא כך בהכרה, אני אחרי זה אזור מוח רציני. ולא חשבתי. לא חשבתי, ואמרתי, אני חוזר. דרך אגב, בגלל זה יש חוק היום. על אותו מקרה, שלשחקן אין בכלל מנדט להחליט אם הוא נשאר או לא. מה שמחליט הצוות הרפואי זה מה שאמור לקרות. ואני חוזר לשחק, ואיכשהו עוד מתאושש, ואחרי איזה 10 דקות מקבל ברך לראש. ניק בלקמן. ניק בלקמן, כן. ופה אני מבין, שמע, זהו. אתה לא תן את המשחק הזה. ואני כל כך בבאסה. המשחק שכל כך הרבה זמן חיכיתי. ואני פתאום מפונה. אני לא זוכר מתי פוניתי לבית החולים. רגע, תעצור. אמרת שחיכית לבלומפילד. נכון. אתה מגיע למשחק הזה, משחק. אמת. ואז, אתה יודע, עובר המסר הזה בראש, של אולי לא הייתי צריך כל כך לחכות למשחק הזה? אולי היה כאן סימן שאני לא צריך לשחק בו? תראה, אני, מהמקום שאני נמצא בו היום, שום דבר לא קורה במקרה. הכל מדויק. גם אנחנו לא רואים באותו רגע. ודווקא המשחק הזה, הוא היה סימן מבחינתי בדיעבד, להבין את כל מה שקורה. כי אם לא הייתי מפונה לבית החולים, אין צ'אנס בעולם שהייתי מגלה שיש לי גידול בצבא. אמרת תודה לבלקמן? לא, אבל אמרתי תודה לקדוש ברוך הוא. כי... הוא יודע שהוא הציל לך את החיים? לא. לא, זה לא רק הוא, זה הרבה אנשים מסביב שפתאום אמרו לי, תשמע, לך תבדוק מה יש לך. כאילו, ספורטאי,
אין לו זמן, והוא לא רוצה להתעסק בדברים האלה. הוא רוצה לחזור למגרש. עכשיו, לא מעניין מה היה, מת. ואנשים אמרו לי, משפחה, לך תראה מה קורה לך בצבא. לך תבדוק שנייה, שנייה רגע, עברת איזשהו אירוע. ובהתחלה לא רציתי, רציתי לחזור כמה שיותר מהר. הקבוצה, אני רוצה להמשיך, להציע. שיקרת לעצמך, היה נוח. לא הקשבתי לעצמי, זה המילה. אוקיי. לא הקשבתי לעצמי. כל בן אדם יש לו, יש לו את הקול הפנימי שלו. ולצערנו החיים במרוצה, אנחנו לא עוצרים. כן. אז בעצם זה מה שעשיתי. המשכתי לרוץ, ועד שהבנתי, שווה, אין מנוס. מה שנייה, תבדוק, תראה מה העניינים. וגם שעשיתי את הבדיקה הראשונה... איפה עשית? ברמב״ם. זה הייתה, הוא היה נראה בגודל של אפון. אפילו לא ידעו איך לקרוא לו, קרוא לו איזה תהליך מודלרי. טוב, מכבי חיפה מלווים אותך. בתהליך הזה, כמובן, יש להם ברמב״ם את מיטב הרופאים. נכון. הם שולחים אותך לפרופסור. נכון. הוא בא ובודק ואומר לך, ב-MRI, יש לך אפונה? הוא לא, לא מתייחסים, זה בתשובות. רשום, הרי אני לא הלכתי לבדיקה הזאת עם מקום שיבדוק מה יש לי, אם יש לי אפון או לא. Mm-hmm. אני הלכתי לבדוק כי יש לי קושי בשינוי זווית של הצוואר. כן. וזה כואב, זה לא נוח. וזה הסיבה. לא בגלל משהו אחר. אוקיי. ואז מגיע הממצא הזה. נכון. מה אומרים לך? אין התייחסות. לא שלי, לא של אף אחד. חוזר? חוזר חזרה. חוזר שחק. חוזר חזרה למגרש. היית באימון? הייתי באימון, תמנתי רגע. אני מבחינתי, התהליך הזה, זה סתם. אתה מרגיש משהו? כלום. אין לי סממן אחד. אבל הדבר היחיד שזה גרם לי, זה לעשות בדיקה בעוד חצי שנה. כדי לראות מה קורה. זה היה התשובה של הפרופסור. אתה מסיים כמעט העונה? אני מסיים את העונה, אני בדיוק נפצעתי גם בכתף. אני משתקם, מסיים את העונה. ואז כביכול אני בריא. סיימתי חוזר מכבי חיפה, אני יכול להמשיך לשחק. מגיעות הצעות באותו שלב? ואז עשיתי בדיקה נוספת. לפני הצעות? לפני הצעות. היה לי כמה הצעות, היה לי הצעה מבני יהודה, היה לי הצעה מחדרה. היה דיבורים בקטנה עם מכבי חיפה, כביכול שברק בא, עם המאמן שוערים, לא משהו קונקרטי. שאלו איך אני, מה אני. ואז מגיעה הבדיקה השנייה. ופה הבנתי. יש משהו שאני צריך לטפל בו. אתה יושב מול הרופא בפעם הראשונה, ומה הוא מספר לך? פעם הראשונה שישבתי מול הרופא, זה כבר לא היה ב-MRI השני. זה היה ב-MRI השלישי. כי ב-MRI השני הבנתי, יש לי פה משהו שאני צריך לתת לו תשומת לב, והיום בדיעבד אני יודע להגיד שאני שמח שלא נתתי לו מקום. כי אם הייתי נותן לו מקום כבר בשלב הזה, אני לא יודע איך החיים שלי, איך הייתי יכול להמשיך להתקדם, שאני יודע שיש דבר כזה על הצוואר שלי. אפון הפך למה? לזית? הוא כבר לא הפוך. לכדור טניס? הוא לא אפון, בדיוק. הוא כבר נהיה, לא כדור טניס, אבל נהיה כבר זית. ועצם זה שאתה רואה שהתהליך גדל, אז אתה מבין שהוא לא מתכוון לעצור. ואז אמרתי, טוב, ניתן לזה עוד חצי שנה. ומה אומרים לכם מבחינת המשמעות הרפואית של זה? כמה זמן אתה יכול להחזיק עם זה? עוד לא נכנסתי לשלב הזה. כי לא רצית? לא, כי א' היה קורונה, ב' התעסקתי בפרישה שלי, מה אני הולך לעשות, מה השלב הבא בחיים שלי. חיפשתי למצוא את הדרך שלי. אם לא הבדיקה השנייה, אתה ממשיך? אם הכל בסדר? כן. תמשיך שחק כדורגל? כן. כן. אני ממשיך הלאה, כי זהו, אני מוכן. אני יודע בגיל שאני יכול לשחק. אבל אני מבין שיש לי פה התמודדות, שאני לא אוכל לשלב כדורגל, שזה 24/7, עם תהליך שהוא רפואי קיצוני. ואז אתה מתחיל את המחשבות האלה על הפרישה. אתה יושב בבית, אני מניח, עם אשתך, שהיא מאוד דומיננטית בחיים שלך. נכון. ומה אתה אומר לה? אני אומר, תקשיב, אני חושב שזהו, שמספיק. אתה בוכה? לא, לא בהתחלה. זה היה משהו שנבנה. עם העזיבה מחיפה חזרה למרכז, עם כל עניין הקורונה, ההבנה שהגוף שלי כבר קיבל הרבה מכות, והנפש שלי כבר מוטטת, והבנתי שזהו, שאני את הסיום הזה בכדורגל, והסקתי כל מה שרציתי. זו הייתה החלטה של רגע,
שאחר כך לקח לי להתאושש ממנה בערך שנה. כי הייתי בשני ערוצים מקבילים. אחד, להתאושש מפרישה ולראות לאן אני הולך מבחינה מקצועית, מה אני רוצה לעשות. ולא לשכוח, יש לי תהליך שאני לא יכול להתעלם ממנו, אם אני רוצה או לא. אז בוא נדבר רגע על זה. אוקיי. מה התהליך שאתה מבין שאתה צריך לעבור? ב-MRI השני, אני הולך לאיזה רופא של קופת חולים מכבי, אורתופד מומחה, והוא אומר, תקשיב, יש לך איזשהו תהליך. אני ממליץ לך כבר עכשיו ללכת לניתוח. אמרתי לו, תקשיב, זה לא... ניתוח להסרת גידול? נכון. אני אומר, תקשיב, זה לא... לא. לא כרגע. כי מה? ניתן לזה, כי כשאתה שומע ככה על קצות האצבעות את ההשלכות, אתה לא רוצה להתקרב לא לחדר ניתוח, לכניסה של הבית החולים. מה ההשלכות? יש מצב שלא תחזור ללכת. יש מצב... היו רגעים שבאו ואמרו לך, אתה עושה את הניתוח הזה, אתה עובר אותו ואתה יכול מאוד להיות שאחריו לא תלך? אז זה היה ב-MRI השני. שאני שמעתי זה, עוד אפילו לא, זה לא עבר לי בכלל באוזן, אני בכלל לא הייתי במחשבה להיכנס לניתוח. כי אני רוצה לראות מה קורה בחיים שלי. רגע אחרי פרישה, אני... אז נתתי עוד חצי שנה. ובחצי שנה הזאת התחלתי בה לבדוק כל מיני כיוונים של מה אני אוהב לעשות, איך אני אוהב לעשות. זה גם מה שנתן לי את הכוח בארגון השחקנים, כדי לדאוג ליום של אחרי השחקנים, שיהיה להם איזושהי מעטפת. כדי שבאמת ידעו מה הם יכולים לעשות, כי כל החיים הם יודעים לשחק כדורגל. וזה משהו שאני דוחף אליו גם היום. אז תכף נדבר על זה. אני רוצה רגע לחזור איתך חזרה ל-MRI השלישי היה. נכון. מה שם? שמה אני כבר מבין שצריך להתחיל לקחת את העניין הזה ביותר ברצינות. שם אני מתחיל לאט לאט לבדוק פרופסורים, מומחים, מנתחים. כדי שאני באמת תדע מה האופציות שעומדות מול עיניי. אתה מבין, יש לי, אתה אומר, אומרים לך רופאים. שם זה כבר המילה גידול. גידול, בדיוק. שם כבר המילה גידול נכנסת. עלתה לראשונה על השולחן. עלתה לראשונה ו... as is. אתה עם האישה בתוך החדר? לא. וזה היה הטעות שלי. אני התפרקת? ביציאה. הייתי שחור. הייתי שחור. אני גם זוכר מתי זה היה. זה היה נר... שני של חנוכה, בסוף 21, כל המשפחה אצלי בבית, מחכים להדליק נר. ואני אומר לה, תתארגי לי בבית, תעשי את הכל סופגניות, עניינים. אני אסיים את הבדיקה שהיה אצל הרופא, משהו כזה. בדיקה טכנית כזאת, בקטנה. ואני חוזר. ידעתי שאני הולך להיפגש עם מישהו שהוא מנתח, מוח והכל, ו... וכאילו יגיד לי מה עומד לפניי. אבל לא ציפיתי שהוא יראה עליי דברים שאני לא חשבתי שאני אקבל. והוא אומר לי ככה, במילים האלה, תשמע, זה ניתוח שמינימום 5 שעות. כל הניתוח מחובר אליך אלקטרודות למוח. למה? בגלל שזה נמצא על חוט השדרה, אנחנו לא רוצים לגוע בעצבים. השיקום, אתה לא תרגיש תחושות ברגליים, 80% זה חוזר, יכול להיות שלא. יש מצב שלא תחזור ללכת. עכשיו, אני אומר לך את זה כאילו זה שיחה רגילה, אבל אני כאילו, אני חושב מתעלף שם. עד לפני יומיים וחצי, היית בשער של מכבי חיפה, היית בנבחרת ישראל, ועכשיו אתה נכנס לרופא והוא אומר לך, גיא, יכול להיות שלא תמשיך ללכת. וזה היה הקושי הכי גדול, כי בעצם אני ספורטאי בנפש. זאת אומרת, גם כשפרשתי, אתה אומר, הצטמקתי, כי אני משתדל לשמור על עצמי מבחינה פיזית, מנטלית, וזה אומר שאני יוצא להליכות, מנסה לרוץ, עושה כוח, משתדל. זאת אומרת, זה חלק מהחיים שלי. לפני הניתוח, זה היה רוטינה קבועה. זה היה חלק בחיים שלי. הייתי קם מוקדם בבוקר, ולפני שהילדים יוצא לריצה. זה לנפש. הייתי עושה כדורגל מדי פעם, אבל היום כבר אני לא יכול לעשות כדורגל. אסור לך לזנק? לא שאסור לי. לא, כדורגל בכלל, כשחקן אפילו. אני לא יכול. לבעוט בכדור? תכף אני אסביר לך גם למה. אבל שאתה מבין שאתה יושב מול בן אדם, שאומר לך, תקשיב, החיים שלך נראים X, ויש סיכוי שעכשיו הם יראו Y. איך החיים נראו בדרך לרכב, בחזור? מה אתה עושה? הדבר הראשון שאתה עושה, למי אתה מתושב? קודם כל ניסיתי להתאושש. כי אני ראיתי שחור, אני עוד שהתעלפתי.
כאילו, בדברים האלה, אני צריך את אשתי לידי, והיא לא הייתה שם. כי הייתי חכם גדול, וחשבתי שאני גיבור. ויצאתי משם, כמובן שישר הרמתי לטלפון, עכשיו כל המשפחה כבר יצאה בבית. והיא שמעה את הקול שלי, והיא הבינה. ואני, כמו שחקן גדול, הגעתי הביתה, ואני פשוט מתנהל כאילו כלום. אין כלום. מדיקים נרות ושמחים. איך שהם הלכו? אין כלום כי לא הבנת את זה עדיין? לא, אין כלום כי אני לא רוצה להדיג אף אחד. אני לא רוצה שידעו מה קורה איתי. ואיך שהם הלכו, נכנסתי למקלחת, אולי איזה שעה. בכית. כן. זה הייתה המקלחת הכי ארוכה בחיים שלי, והבנתי שהחיים שלי יכולים להשתנות. מה שהיה עד עכשיו כבר לא יחזור. ואז אתה מבין שמה שיום למחרת אתה כבר צריך להתחיל? אני מעכל את זה. אני מעכל את הסיטואציה, כי לא כל יום אתה שומע כזה שינוי דרמטי שיכול להיות בחיים שלך. לקחתי אותה שוב לאותו פרופסור, רק כשהייתי איתי, וכנס את יותר לאובי הקורה. והיו אותה מילים אפילו יותר קשות, אבל לפחות היא הייתה לידי, ועדיין ראיתי שחור, כי הבנתי מה... אני שאלתי שאלות דבר של אחרי, מה ואיך. ושמע, אי אפשר לצאת מזה טוב. אי אפשר להיכנס לתוך חוט השדרה ולצאת כמו שהייתה לפני. אין מה לעשות. וזה היה לי קשה. זה היה לי קשה. כמה זמן עובר עד הניתוח? קצר מאוד. תוך חודש וחצי עשיתי MRI נוסף. כי לפני הניתוח רוצה לראות בדיוק איך להיכנס ובאיזה דרך. וממש תוך חודשיים, ממש חודשיים, נכנסתי לכלל הניתוח. מה קורה בחודשיים האלה? זה תקופה אפלה כזאת, כי אתה לא באמת חי. אתה חי כאילו יש לך ילדים, אתה צריך להמשיך, אבל הראש כבר שם. ובגלל זה אמרתי לך מכל שבדיעבד, אני שמח שלא התעמקתי ונכנסתי לדבר הזה. כי אם כן, אני רק חושב איך השנתיים אחורה היו נראות, אני לא יודע אם היינו מחזיקים כמשפחה. ברמה הזאת? ברמה הזאת. כי... מרחת? הייתי רוצה לברוח, אם הייתי באמת מבין לאן אני הולך, אז אני לא יודע אם היה מעניין אותי משהו אחר בחיים. ופה עוד אני אפילו לא נכנסתי לעניין האמוני. עוד פה עוד לא הבנתי כלום. וזה היה יותר קושי, כי ברגע שאתה מבין ואתה... יש לך את האמונה, יותר קל לך להתמודד. אבל ברגע שאין לך את זה... אבל גם אז הייתה לך את האמונה. אולי לא ברמה של... לא כזאת. לא כזאת. אני התפללתי, נחתי תפילין, קידוש, אבל לא ממקום פנימי עמוק יותר. מתי הגיעה הכיפה? הכיפה הגיעה לפני הרבה זמן, לפני 10 שנים. כן, אבל במגרש. פשוט לא ראו אותה. זהו, לא ראו אותה כי היא עלתה רק שהייתי אוכל, שהייתי מברך. מקרה של הילדה שלי אביגיל. בעצם שם הכל התחיל, שגם שם לא שמנו לב לכל מה שקורה. מה קרה עם אביגיל? אביגיל בשבוע 38, שהיה לי רק ילד אחד, עמית, אני עסקתי בקריית שמונה, והייתי עם ברק בחר, והיה יום חמישי, שאנחנו בארוחת ערב עם הקבוצה, רגע לפני משחק, נגד סכנין בשבת. ואשתי במרכז, כי בשבוע 38, רגע לפני לידה, והיא מתקשרת עליה באמצע ארוחה, בוכה. אני אומר, מה קרה? הייתי עכשיו אצל הרופאה, הם בדקו את המוח של הילדה, ויש חדר אחד מוגדל. אני אומר לה, אוקיי, ומה זה? ואז היא כבר לא יכולה לדבר, היא הבהירה את בת דודה שלה, שהסבירה לי את כל המצב. ואני יושב ואומר, רגע, מה קורה פה? כאילו, יש לי מצב שהילדה שהיא לא תהיה בריאה. ואני מתחיל לבכות. אני זוכר את עצמי יושב, אני זוכר את התמונה הזאת, אני יושב במרפסת בקריית שמונה, ביקשתי מברק כמובן לצאת מהארוחה, ואני יושב ובוכה. יום שישי כבר הגיע, ויש משחק חשוב בשבת, הקבוצה לא נראית הכי טוב, ואני אומר לאיזי ולברק, אני נוסע למרכז, אני לא מגיע. אני כבר בדרך לתל אביב. איזי מתקשר אליו, אומר, תקשיב. בבקשה, תעשה סיבוב, אני מביא לך מסוק אחרי המשחק, סע. בגלל שאיזי ולי יש קשר מאוד עמוק, מעבר לבעל עם שחקן. איך אפשר לשחק? הסתובבתי. הסתובבת? הסתובבתי. הסתובבתי, עשיתי... מה אומרים לאישה?
אני אומר, היא הייתה עטופה במשפחה. אז אני, זה השקט היחיד שהיה לי. כל המשפחה שלי, שלה, אז הייתי רגוע. לי אישית זה היה עניין מנטלי, איך אני עובר עכשיו, שמענו את השבת הזאת, פסקה בקריית שמונה, אני בבית לבד, עושה קידוש, הולך לבית כנסת, בוכה, כל התפילה אני בוכה. ולא הייתי הולך לבית כנסת קבוע בכזאת רמה, בכיתי כל התפילה. אני לא אשכח, שעה 22:00, עכשיו אני בלי טלפון בכלום, דופקים לי בדלת. אני כבר, ראשי כבר סרטים, סרטים. זה היה מנכ״ל יוסי אדרי, הוא בא לבדוק לשלומי, הוא ידע את המצב, הוא בא לראות שהכל בסדר, הוא יודע שאני שומר שבת. המשחק הסתיים, נסעתי חזרה למרכז, יום ראשון, אחד אחד. כאילו, אני זוכר את הרגעים האלה, כאילו זה קרה אתמול. חשבת על זה בשער? כן, אתה לא יכול לברוח מזה. ניסיתי, אתה יודע, בכל זאת אני מקצוען, ניסיתי כמה שאני יכול. אבל איך שנגמר המשחק, מבחינתי, זהו, מה היה מת? עפתי למרכז. יום ראשון, 7:00, איכילוב, אנחנו בתוך אולטרסאונד עם איזה 8 רופאים. וכל אחד זורק משהו אחר לאוויר. צ'יסטות וגידול, מה לא? אנחנו כבר לא יודעים מה אנחנו רוצים שיהיה. אנחנו לא יודעים. חדר סטנדרט זה 10 מילימטר. ביום ראשון, אחרי MRI, בשעה 10:00, על ה-24 מילימטר. שזה כפול 2.5. אתה אומר, אוקיי, יש לנו פה משהו, יש לך אפשרות להפיל. זה מה שהם זורקים בכלל להעביר? אחרי. זה שתי האופציות. יש לך אפשרות להפיל, ויש לך אפשרות ללדת. ישבנו מול מנהלת נאו-כירורגית, תותחית. היא אמרה לנו דבר כזה. תקשיבו, אתם יכולים להפיל את הילדה, הכל בסדר. אתם יכולים גם להביא אותה. יכול להיות לה בעיה מוטורית קלה או קשה. עם מי אתה מתייעץ? אני מתייעץ עם הרב של קפריסין, ואני מתייעץ עם בחור בשם אברהם. אברהם הוא הבעלים של להושיט יד. להושיט יד זה עמותה שמלווה אותי שנים, עוד ממקרה של אח של אשתי, והוא ראה הרבה מקרים. והוא אומר, תקשיבו. תשאירו. לכו על זה בכל הכוח. ואני עם כל האמונה שלי, אני אומר לאשתי, תפילי. תפילי, אנחנו נביא עוד ילד. תחשבי עכשיו חס וחלילה, הילדה הזאת תהיה לה משהו. החיים שלנו נהרסים. הילד שבבית תמיד כבר לא יקבל את אותו. אין. עד כדי כך. ואני לא אשכח לה, וזה אני אזקוף לה כל החיים שלי. היא אומרת לי, לילדה שלך אין כלום. באמונה כזאת היא, שהייתה בדרגה רוחנית מאוד גבוהה, שאני בכלל לא הייתי קרוב אליה. וכאילו לא הבנתי איך היא יכולה לקחת כזאת החלטה, ולהגיד. ובסוף, קובעים להחלטה. נכנסים לחדר ניתוח, ניתוח קיסרי, הילדה יוצאת, לא בוכה, לא כלום. עושים בדיקה? עושים בדיקה, לא באותו רגע, כי כבר היה לילה, ביום ראשון. אחד עושים בדיקה, אחד הדברים שאמרו לנו, שיכול להיות שיהיה לה דבר שנקרא שנט. מה זה אומר שנט? מוצאים לך צינור מהמוח, לאיזה משהו חיצוני, שהוא מנקז את הדם. ויש פרופסור אחד מומחה בארץ שהוא עושה את זה. אז בזמנו זה הדבר הכי טוב שיכלנו לקבל, שבדיעבד זה אחד הדברים הקטסטרופה של כל החיים. והילדה יוצאת רגועה, ואני מריץ את כל הצוות. חבר'ה, בואו נבדוק מה קורה, מה איתה, מה... היא לא בוכה, לא כלום, תמתין, הכל בסדר. מסתבר שהיה... היה לה איזה צ'יסטה קטנה שסתמה את המעבר באחד החדרים, והוא יצר בעצם את החדר הנפוח. וההשלכות שהיה לה מהניתוח שבמשך חצי שנה לטונוס ברגל שמאל ויד שמאל, עם פיזיותרפיה והכל, אחרי 8 חודשים אמרו לנו, קחו את התיק שלה, תעיפו אותו למעלה, הילדה בריאה ושלמה. מדהים, סיפור עכשיו, מדהים. עכשיו אני, כדי שנבין רגע את ההגבלה להכל. לחדר השני. בדיוק. אז אני לקחתי את זה בצורה מאוד קיצונית, כי לא הבנתי את השיעור שלי פה, והייתי בהלקאה עצמית. על זה שבכלל לא האמנתי שהכל יכול להיות בסדר. אז לקחתי אז את הכיפה, לקחתי את הברכות, בשביל לקחת. לא הבאתי את זה למקום מאוד רוחני. בשביל לקחתי את זה על עצמי. אז זה עניין הכיפה. אבל משהו יותר גדול,
שאחרי שהיא באה לעולם, אני אמרתי דבר כזה. כל מה שיש לילדה הזאת, שיבוא עליי. אתה יודע, מילה של אבא כזאת, של כאילו... אתה יודע, שאתה רוצה שילדה שיהיה טוב. מילה חזקה, זה משפט חזק. משפט חזק. ולמה אמרתי, למה נזכרתי בכלל שאמרתי את זה? כי הרופא שניתח אותי בניתוח האחרון, זה היה הרופא שצריך לנתח את הילדה שלי. וואו. ואז אנחנו מבינים כמה כוח... יש לי מילים. יש לי מילים שלנו. כמה מתן תוקף הם, אנחנו מביאים אותם הלכה למעשה. אז אנחנו חוזרים רגע לחדר של 2019. כן. ושם אתה פוגש את אותו רופא. זה מהפעם הראשונה, ואתה מבין שלמילים יש כוח. זה לא רופא הראשון. עכשיו אתה יודע... הניתוח הראשון... הניתוח הראשון. זה לא היה אותו רופא. בניתוח הראשון הוא עובר בהצלחה. מוצאים לי 80% מהגידול. נשאר לי 20%, בשפה מקצועית זה נקרא שארית. וגם אשתי אומרת וגם אני זוכר, איך שיצאתי מהניתוח, אני כחול בתוששות, היא שאלת אותי... אומרת לי, רוצה לך 80%, ואז אני אומר לה, אני יודע למה נשאר לי 10%. כדי לחזק אותי באמונה. זה המילים הראשון שאמרתי. עכשיו, זה מה שאתה אומר אחרי שאתה עושה. זה מה שאני אומר. עכשיו, שתבין, אני כאילו בתוששות, אתה יודע, בהרדמה, אני לא יודע באמת מה. זה המילים הראשון שאמרתי. זאת אומרת, ידעתי בפנים שמה שנשאר לי הוא לא סתם. ואני יוצא, וזה שלושת הימים הכי קשים בחיים שלי. למה? כאבים? אני ניסד, אני חסר ישע. אני לא מצליח להתפנות אפילו עם קטטר. אני כל יום בבית החולים מתעלף. כל יום. אין לי תחושה מהאגן ומטה. אגן זה לא משהו שהיית מפעיל כמה חודשים לפני כדי לזנק ולהוביל את מכבי חיפה ואת הנבחרת לסגל. כמה ימים לפני כן הייתי עושה פעילות ספורטיבית. הייתי עושה כוח. אני פתאום... אני לא יכול לקום מהמיטה. לא, אין לי תחושה. אני יודע אפילו... אתה יודע מה? אני אנסה להמחיש לך מה אני מרגיש. קח למשל שני שקיות מים. קח שקית, שים במים. שים את אותם שקיות מתחת לכפות הרגליים ותעמוד על הקרקע. בצקות. מה אתה מרגיש? אתה מרגיש כאילו אתה לא הולך על קרקע, אתה כאילו לשקיות מים. זו התחושה היומיומית שאני מרגיש שאני קם בבוקר. ואני שם את הרגליים שלי על הקרקע. זו התחושה. זו ההשלכה קודם כל שאני תוך הראשון. זה מה שאני מרגיש. מלבד זה שהרגליים שלי יש לי תחושה כמו של רובוט, כמו של ברזל. אני מרגיש את הרגליים, אבל זו תחושה כזאת, אפתית כזאת. זה השלכה של הניתוח הראשון. עכשיו, שתבין שבן אדם, אני לא זוכר כבר מה היה לפני, היום. תחשוב בן אדם שרגע לפני, אין רגיל. אז השלושה ימים האלה, הם ימים שאני, ברוך השם, לא יודע אם יש לי שונאים, אבל גם להם אני לא מאחל דבר. וזו הייתה תקופה שאף אחד גם לא יודע. תלוי באחרים, חוסר עונים. אני תלוי באשתי. כאילו אם אשתי לא בא ומקלחת אותי, אין מי שיעשה את זה. היה שלב שבו הרופאים מדברים איתך על הקרנות. נכון, זה היה אחר כך כבר. אחר כך. כן. למה? אני חודש וחצי, כמו ספורטאי, כמו שאני מכיר את הגוף שלי. אחרי חודש וחצי, מאותו ניתוח שלא יכולתי ללכת, אני מתחיל לרוץ. כמו רובוט, אני בטירוף, איך אני משתקם, כל מה שפיזיותרפיה בבית, ורופאים מגיעים אליי, בטירוף. ואחרי חודש וחצי, אני וואלה מבסוט, אני אחרי ניצחון, וואלה חזרתי לעצמי, לאט לאט, אמנם עם הקושי של הציבות וזה, אבל אתה יודע, אני עוד עומד על רגליים. אני בא לרופא, ביקורת, ואומר, תשמע, צריך להתחיל הקרנות. אני אומר לו, עכשיו שמעתי את זה לפני כן, כדרך אגב, אבל לא באמת הבנתי את הפרוצדורה. עכשיו, אני קלסטרופוב. עכשיו, תגיד לקלסטרופוב להיכנס לתוך מכשיר סגור, ושקושרים אותך עם מסכה. אבל עשית ככדורגלן MRI. עשיתי MRI בהרדמה. היית צריך הרדמה לפני כל MRI במכבי חיפה, בהפועל באר שבע? כן. אז אתה אומר עכשיו, אני הולך לעשות סשן, 6 שבועות, כל יום להרדמה? איך אפשר לעשות את זה? לא הגיוני. אז אוטומטית אני רואה שחור, למה? כי מצד אחד אני אומר, אני לא יכול לעשות את זה בהרדמה. מצד שני אני גם, הקרנות זה מסוכן. זה יושב על חוט השדרה, אני לא יודע מה ההשלכות. זה כל החיים עכשיו, זהו, זה כאילו לא מספיק, עברתי איזשהו טראומה. חשבת שסיימת? מה זה חשבתי? אני מבחינתי זהו, אני כבר מתקדם הלאה. ואז הגרזן נפל. ואז הגרזן נפל.
אז בפעם הראשונה שהוא אומר לי צריך הקרנות, אמרתי לו, עזוב אותי, לא רוצה הקרנות. יצאתי משם. אמרתי, אני הולך עוד חצי שנה, עושה בדיקה מה קורה, אמרתי, בינתיים אני אעשה קצת לעבוד על הנפש, קצת... ואני עושה בדיקה אחרי חצי שנה, ואני רואה שהגידול ממה שהוא היה, הוא גדל. השארית שהייתה, גדלה. ואז אני מבין את הסיטואציה שוב, כאילו אם אני לא אעשה הקרנות, זה יגדל שוב, ושוב אני צריך לעשות ניתוח. עכשיו, רק תגיד את המילה ניתוח, רק תגיד אותה, אני בכלל לא איתך בכלל. ואז אני, ואז אשתך אומרת לך, לא, אתה לא עושה את זה. כל הזמן היא אומרת לי, לא, היא אומרת, תשמע, גיא, אתה נמצא בשלב אחר, אתה יכול לנצח את זה. ופה נכנס לי דיכאון. זו הייתה תקופה שהייתי חודשיים פשוט בדיכאון. עכשיו, איך אני יודע שזה בדיכאון? כי לא הצלחתי לקום מהמיטה. אני בחור מאוד מאמין, אבל הרוח נופלת. קלסטרופוביה, בכי, דיכאון, הכל בחודשיים. הכל בחודשיים. עכשיו אני אומר, טוב, בוא ננסה, אולי אני אצליח את זה. ואז אמרתי, טוב, הלכתי עם טפלות. הלכתי לנסות לבדוק על העניין של הקלסטרופוביה, איך אני מתקן את זה, איך אני עוזר לזה. ומצאתי תרגילים. איזה תרגילים? הייתי מתחיל בטיפול פסיכולוגי אישי שלי, דמיון, נדמיין איך אני נכנס, ולאן הייתי הולך? אתה יודע לאן הייתי הולך? לרב? לגני שעשועים. לגני שעשועים. מה היית עושה שם? הייתי נכנס לתוך צינור הקטן של הילדים, לתוך המשחקים, יש צינורות כאלה קטנות. נכנס פנימה, בלי אוזניות, בלי טלפון, במשך רבע שעה, נסה להתרגל. כאילו אני בתוך צינור של הבדיקה. ופעם אחת אני מצליח, ואני מבסוט, ואני אחר כך לצינור קטן יותר. ואני אנסה להיכנס כדי להעלות דרגת קושי. אני מבסוט, אני מצליח. הלכת לתרגל כן. את הבדיקה בתוך גן שעשועים. באמת. ואיך יצאת משם? זה נתן לי כוח, כי אמרתי, בוא נה, אני מצליח. זה הולך טוב. אבל הגן שעשועים הוא פתוח, ואתה קלסטרופוב. נכון. מה קורה כשאתה נכנס לחדר? כשנכנסתי לחדר, אז לפני שאתה עושה הקרנות, אתה צריך לעשות סימולציה. סימולציה זה בעצם הכנה של המסכה. אתה צריך להיות לשכב, סוגרים אותך עם המסכה, קושרים אותה במשך רבע שעה, עד שהיא מתקשה, נוצרת את המסכה. ואני צולח את הסימולציה הזאת. ואחרי הסימולציה שיש לי מסכה ביד, אמרו לי, טוב, מתי מתחילים הקרנות? אמרו לי, טוב, עוד כמה ימים. תן לי שתי רגע להתאושש. לא רק שאני מוכן נפשית, כי זה תאריך שאתה מתחיל אותו, והוא הולך שישה שבועות. וביום של ההקרנות, לילה לפני כן, שוב אשתי. היא יוצאת בשעה 10:30 בלילה מהחדר, שאני כאילו מפוקס ומרוכז איך אני הולך לעבור את התהליך הזה. היא אומרת לי, מחר יהיה לך נס. עכשיו אני, האמת, לא התייחסתי אליה באותם רגעים, כי מבחינתי זה היה, בסדר, נס. אני מחר הולך לעבור תהליך שאני לא יודע איך אני הולך לעשות אותו. ואני חווה שם נס מטורף ש... תראה, המטרה שלי בחיים, אני לא מחפש לעשות הדתה, אבל הערוצים שלי הם מאוד מקבילים. יש לי את הערוץ של האמונה שלי, שכל הניסים שחוויתי, שהלימוד טניה שמחבר אותי לנפש, שזה משהו שהוא... היום אני יודע להגיד אותו. ויש את הערוץ הרגיל שלי של העניין הרפואי שחוויתי אותו במשך שנתיים, כל עניין הגידול, הלחץ, הכדורגל, זה ערוצים מקבילים. ואני לא יכול להוציא ערוץ אחד, כי זה בסוף מסתנכן. כי אם לא היה את הניסים האלה, הייתי במקום אחר. אם לא היה לך את התניה, היה לך קשה להחזיק? חד משמעי. התניה חיברה אותי לנפש. כי התניה בעצם מדברת על הנפש הבהמית שקיימת אצלנו והנפש האלוקית, שזה אחד, אבל שניהם כל הזמן רבות. ואז אתה מבין איך אנחנו מסתכלים, איך כל דבר שקורה לי אני יודע להבחין איזה נפש מדברת. ובאותו יום של ההקרנות, הגענו לבית החולים, התור שלי היה ב-10:30, והגענו בערך ב-11, 10-11, ואני רואה את שני האחים שלי, יש לי שלושה, אחד האחים גר בקריות, בחור דתי, ואחי הקטן קצת פחות. ואנחנו בדרך לקומה מינוס 2 באיזה חור, חור.
של בית החולים. ואשתי בוכה, כל הדרך. אומרת להם, תשמע, הוא רוצה לעשות הקרנות. התחלתי תהליך בריאותי. התחלתי כבר להחמיץ בבית קרוב, ולעשות יוגורט פרוביוטי, ולקחתי תוך כדי קנאביס רפואי. עשיתי הרבה תהליכים, אמרתי משהו יצליח. זה היה המוטו שלי באותו רגע. עד לאותו יום של הקרנות. ג'ונגל. ג'ונגל. אני אעשה משהו, משהו יצליח, משהו יתפוס. זה היה תקופה של הדיכאון הזאת שאמרתי, תשמע, אתה לא יכול לא לעשות כלום. מצד שני, אמרתי, משהו יתפוס. אמרתי, טוב, אני גם אעשה הקרנות. ובעצם זה היה בניגוד לכל התאריך שעברתי. כי אם הייתי עושה הקרנות, אני לא הייתי יכול להמשיך בתאריך בריאותי. כי זה דברים נוגדים אחד את השני. אבל אותי לא עניין. אמרתי, אני עושה משהו יצליח. וכל הדרך לכל מה מנושתם, היא אומרת להם, הוא לא צריך, הוא התחיל כבר, הוא חודשיים בתהליך מטורף, הוא מחזיק ובלי פחמימות ובלי סוכרים. ואני לא איתם. אני מפוקס, מרוכז, איך אני הולך לעבור את התהליך הזה? מגיעים, יושבים, שעה 11, אני מעביר כרטיס, ממתין שיקראו לי. יושבים ככה, יש וידאו, אני לא יודע אפילו למה אשתי צילמה. אני, המסכה פה, שני האחים שלי ואשתי. עברות איזה 5 דקות, שומע כבר 40 דקות אחרי התור שלי, לא קראו לי עדיין. ונכנס איזה בחור דתי. עכשיו, מה אתה עושה פה? כאילו, אתה באיזה חור בבית החולים. מי רוצה להניח תפילין? אם אתה רוצה שמישהו יניח תפילין, תחכה בכניסה לבית החולים. 700,000 איש מוברים. יש לך כמויות של אנשים שיניחו תפילין. עכשיו, אני לא מתייחס אליו, כי אני הניחתי בבוקר. אחי הגדול הניח בנץ בבית כנסת, ואחרי קטן לא רוצה להניח תפילין, הוא לא מתחבר. אז אחי יוני נותן לו איזה מכה בכתף, אמר לו, מה, לרפואת אחיך, גיא, תתפלל. הוא קצת מנעימות, קצת מרצון שיהיה לי טוב, התפלל, 5 דקות. הוא סיים את התפילה, ואותו בחור נותן לו 2 ספרונים. עכשיו, לא עניין אותו הספרונים, נתן אותם לאח של יוני הגדול. עכשיו יוני, שיהיה בריא אחי, אני לא יודע איפה בכלל המחשבה, מסתכל על הספרונים. הספרונים האלה נקראים קונטרסים. נכון. מחלקים אותם בדרך כלל ברמזורים, או בכל מיני מקומות. באותם רגעים חשבנו שיש בערך 100. אחרי בדיקה מעמיקה, יש מעל 1,000 ספרונים כאלה. הוא מסתכל על הספרונים, שתבין, אני יושב, אני לא איתם. הוא אומר, אני לא מאמין. הקדוש ברוך הוא מדבר אליך. עכשיו, אני, אתה יודע, צריך לקרות הרבה דברים שיוציאו אותי כרגע מהפוקוס שאני נמצא. רגע שהוא אמר לי משהו קדוש ברוך הוא, הספרון הראשון היה כבוד האישה. הספרון השני היה רפואה שלמה. תכבד אותה, היא אחרי רפואה שלמה. עכשיו, אתה יודע, אני כאילו, לוקח לי רגע. עד שאתה מבין למעשה... אני מבין מה קורה פה. סנדי? סנדי, נכון? סנדי, כן. אני מבין רגע מה קורה לך, פה. אומרת לך לא להיכנס להקרנה, ואתה שנייה לפני. כן, אני כבר עשיתי הכל, אני מוכן, אני כבר עם המסכה. אתה מסתכל על הספרון ומה אתה חושב? זה לא נגמר, הוא פותח את הספרון של כבוד האישה, ורשום לך שבני היקר, אני לא אשכח את זה. ראה לייחס ולייקר מאוד את אשתך, כי האישה היא מתנה שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם. ואם הוא זוכה, אז היא עוזרת לו בגשמיות וברוחניות. שהוא סיים את המשפט הזה, יש לי צמרמורת. קמתי, אני לא יודע מאיפה. שתבין, אני רגע לפני. קמתי, לקחתי את המסכה, לקחתי לחדר של הקרנות, ובדיוק היא יוצאת. היא אומרת לי, באתי לקרוא לך. שעה 11:20. עכשיו, אתה גם מבין באותה סיטואציה, שכל כך הרבה דברים יכלו לקרות, שכל זה לא היה קורה. זאת אומרת, אם בשעה 10:40 היא קוראת לי, שהגעתי, איפה גיא חיימוב, זה לא קורה. אם האחים שלי לא באים, זה לא קורה, כי מישהו לא, אף אחד לא היה מניח תפילין. אם רק אחד מגיע, זה גם לא קורה. כל כך הרבה דברים קרו, לא יכולתי להתעלם מזה. מה עשית? לקחתי את המסכה, אמרתי, תודה רבה. אני מסתובב והולך. הלכת הביתה? הלכתי הביתה. לפני הקרנה? לפני הקרנה. בגלל הספרון? בגלל הספרונים. עכשיו, תקשיב, יצאנו משם, זו הייתה תחושה שאני לא יכול להעביר אותה במילים. ארבעתנו ראינו מול העיניים משהו, שהבנו שזה לא משהו רגיל. אני אומר לך, היינו בסיטואציה, כאילו זכינו באליפות, זה אותה תחושה. אליפות. יש לי תמונות, אני אראה לך אחר כך, רואים אותנו מצטלמים, כאילו זכינו עכשיו במשהו. עכשיו, כשאנחנו במשפחה, המשפחה חשבה שכאילו כבר עברתי את התהליך, ועברתי הקרנה ראשונה,
כאילו אנחנו שמחים וזה. הם לא הבינו שלא עשיתי הקרנות בכלל. הם לא הבינו מה קרה שם. וזה לא נגמר, זה הקטע הזוי. אנחנו נוסעים בבית, אנחנו לא רצינו לנסוע הביתה, אמרתי בוא ניסע לים. נבדוק רגע מה קורה איתנו, מה חווינו פה. אנחנו בדרך לים, עכשיו תל אביב, זה עיר גדולה. בזווית של העין היא רואה זוג חברים שלנו מעומר. אני סייקתי בפול באר שבע, הייתי גר בעומר. והיה זוג חברים, גיטית ותומר, שראינו אותם בתל אביב, תל אביב זה עיר גדולה, הולכים להם באיזשהו אזור, שבכלל מעומר. זה לא שהם גרים באזור, שאתה יכול להגיד. ואני כבר ראיתי סימנים עכשיו מול העיניים שלי. איך הם קשורים לסימן הזה? ואז אני אומר, ראיתי את הספרונים, את הסימנים, ואז אני מגיע לים, אני אומר, רגע, רגע, רגע. לא סתם ראיתי את תומר. אני נכנס לטלפון הודעות קודמות שלי ושלו. הוא בזמנו נתן לי ספר של ארז משה. ולא, הוא שמתי אותו בארון, אתה יודע, ארון ספרים, לא פתחתי אותו בכלל. חזרתי הביתה, פתחתי את הספר, העמוד הראשון והשני, סיפר לי בתמצות את החודשיים האחרונים שעברתי. עכשיו, אני קיבלתי אורות שכאילו זה הזוי. מה הסיכוי שאני אראה בן אדם שגר בעומר? ושדווקא יכלנו ללכת לביתה, ובסוף יכלנו ללכת לים. וגם שאני אלך לים, תל אביב ענקית, זה לא עכשיו תגיד איזה. מה הסיכוי שאני אראה את הבן אדם? ואני אעשה את הכישורים, שזה הסימן שהספר הזה, בספר הזה, הוא התחיל לי את התהליך לחזור חזרה הביתה, לנפש שלי. אתה יודע מה המסקנה מכל שני הסיפורים על אביגיל ועליך? קודם כל, אתה חייב ללכת עם אשתך לרופאים ביחד, אין ספק. אחד משמעי. להכל, לא רק לרופאים. כן. ושתיים, זה הביא אותך למה שאתה עושה היום. נכון. תספר לי קצת. כמו שאמרתי מקודם, הדרכים שלי הובילו אותי לאחד, מה אני לוקח מאותו שיעור? מה הייעוד שלי פה לתת לאנשים? ואני הבנתי שאני צריך לעזור לאנשים שלא הגיעו למצב שלי. אני הלכתי במשך שנה למטפלת, וניסינו להבין איך הגעתי למצב הזה. מה עשיתי לא נכון בדרך שהביא אותי לסיטואציה הזאת. ואחרי שנברנו ונברנו, הגענו למסקמה שהשלושה חודשים שלי מתחילת באר שבע, אחרי שנזרקתי מהקבוצה, ועד התקופה בנבחרת ישראל, והגול שקיבלתי מירדן שוע מבני יהודה, זו התקופה שהתנודות הקיצוניות עשו לי תנועה משמעותית בנפש. בוא נדבר רגע על שוע. כן. אתה יכול? בטח. קצת קשה, לא לחזור לזה. לא. שוער מכבי חיפה משחק נגד בני יהודה. בני יהודה. אני חוזר מנבחרת ישראל. חשבת ששוער הוא בלם שמסרת לו את הכדור? אני אגיד לך יותר מזה. אני הגעתי לפיק, אני כל החיים שלי בנבחרת ישראל. מגיל 23. בפעם הראשונה הייתי שוער שני של דודו וואט. הייתי במכבי תל אביב, ונכנסתי משחק נגד קורטיה. וכל השנים, תמיד הייתי בסגל, פתאום... קורטיה זה ה-4-3 המפורסם? 4-1. 4-1. סדנו. קיבלנו אדום דקה 47 בקורטיה של תא בן חיים, והפסדנו שם. זוכר. וכל השנים הייתי חלק מסגל. פעם שוער שני, פעם שוער שלישי, פעם קרוב לשחק, ובסוף לא. והגיע רגע שלא היה כבר את כל השאלות. יש שוער ראשון, וזה אני. וזה משהו שאתה חולם עליו כל החיים שלך. וזה קרה אחרי תקופה קיצונית מבחינתי. הייתי למטה, התאמנתי עם הנוער. ופתאום אתה מתאמן, מכבי חיפה, פנדלים, הכוכב הבא של מכבי חיפה. אז רגע, בוא נסביר רגע למי ששכח. אוקיי. אתה עומד בשער, ירדן שוע, החלוץ של בני יהודה, עומד מולך. נכון. אתה מוסר לו את הכדור, תן לו פס. מוסר אותו לפס. למה? חוסר ריכוז? הייתי מנותק. הייתי בבלקאוט. למה? כי כבר לא יכולתי להכיל את כל הסיטואציות. הרגשת מה על הגג ולא יכולת לשאת את זה? לא, פשוט... לא הייתי, הנפש שלי כבר הייתה נמצאת, כאילו היא נמצאת מעליי. וזה שלב מוקדם. זה שלב מוקדם של מה? יחסית של הקריירה, אתה לא בסוף. זה לא קשור לזה. זה קשור לסיטואציה שעברתי בשלושה חודשים לפני כן, שכל העליות וירידות, הנפש היא נפש, היא דבר עדין. ואנחנו, במדינה שלנו, רצים כל הזמן, כל אחד חי בלחץ. גם אתה חי בלחץ. יש לך ילדים שצריך להביא פרנסה. יש מלחמות, יש לך דאגות, גם אתה בלחץ. ואם אתה נמצא כל הזמן בלחץ, בסוף הנפש לא יכולה להכיל. מה היא עושה שהיא לא יכולה להכיל?
או שאתה מקבל חזה אחרי למחלות, או שמוציא את הדברים החוצה לגוף, לצאתך זה סימן. פתאום יש כאלה שיש להם כאבי פרקים, דלקת פרקים, כאבים כרוניים, מחלות. עכשיו, למה זה בא? לפעמים יכולים להגיד, אוקיי, הלכתי חולצה קצרה, נהיה לי נזלת. בסדר. שזה גם נרחיב על זה אם תרצה, אבל זה משהו שזה יותר עמוק. וכשאני עשיתי את הדרך המקבילה הזאת, בשני הדרכים הבנתי כל כך הרבה דברים על הנפש. ואז התזונה שעשיתי... הפסה זה לשוע. זה לא מחרדה הרי. לא. אבל זה ממה? ניתוק. ניתוק. זה שאתה מנותק מהמשחק? אתה מכיר אותי. אתה מכיר אותי. מה היה אחת התכונות הכי טובות שלי? יש לך הרבה. אם הגעת להם נבחרת. אבל יש לי תכונה שהיא... ריכוז? לא, עבודת רגל. נכון. בתור שוער. עכשיו תחשוב אני, שאחד הדברים הכי טובים שאתה עושה, זה עבודת רגל. איך יכול להיות שאתה מוסר פס לשחקן, עכשיו זה לא כאילו תגיד, הוא כאילו חטף את הכדור. אני פשוט מסרתי לו פס. זה לא הגיוני. עכשיו אני גם לא ידעתי לנתח את זה באותם רגעים. הרגשתי שיש משהו שלא תקין באותו רגע, לא ידעתי לענות, לא ידעתי להגיד מה זה. היום אני יודע להגיד לך שהייתי מנותק. הגוף עבד כמו רובוט, תפקדתי, אבל לא הייתה מחשבה, לא היה חיבור לנפש, למחשבה צלולה. לא היה. היום אני יודע להגיד לך את זה. ושם התחיל הקטע, שם היה לי ירידה של כמה, של איזה חודש, 5 משחקים, לא הייתי בשיא. וזה בעצם מה שיצר לי, 3 החודשים האלה. זה כל העניין. ומזה הגעתי לתובנה שאני צריך, א', לפרסם את הנס שלי, כל הדרכים, לא במקום של הדתה, מקום שהרצון להוקיר תודה. זה הצד הזה. והצד השני, באמת לעזור לאנשים דרך הרצאות, דרך סדנאות. לעזור אנשים שלא יגיעו למצב שלי. כמה פעמים אתה מרצה היום בשבוע? תקופה האחרונה, ברוך השם, זו תקופה עמוסה, במכללות, במשרד הכלכלה. אתה מריץ להם את הרגע של הפגיעה? כמובן, זה חלק מההרצאה. כי אני חוזר לכל מיני מקומות שבעצם קיבלתי שם את ההבנות, אתה מבין? ואתה יודע מה, חזרתי למקום לא מזמן של ליווי שוערים, ליווי מנטלי. ודווקא לא במגרש, דווקא בחוץ. כי אני פתאום מסתכל שהתקופה שאני, לא היה לי את כל התהליך הזה. לא הייתה העזרה הזאת. התמודדתי עם זה לבד. ואני יושב עם שוערים. ואני אומר, זה אותו דבר? אין מישהו שיכול להבין אותם. יבוא הפסיכולוג הכי טוב שיש בעולם. הוא לא יודע מה שהוא מרגיש. ופתאום אתה נותן לו קצת כלים. אני אומר לו שוער, תגיד, אם אתה לא תהיה שוער, איך שאני אומר את המשפט הזה, הוא בולע רוק. כי מבחינתו אם הוא לא שוער, זהו, נגמר לו החיים. עכשיו, איך אתה רוצה להצליח ככה? אי אפשר להצליח ככה. עכשיו, לא בגלל ש... זה בגלל שהגישה, היא מכשילה אותך. עכשיו, אני הייתי כזה. וזה ימיס עליי עוד ועוד. היום אני יודע להגיד את זה. באותם רגעים, אני לא הייתי שם לך. אז בעצם זה המסלולים העיקריים שלי. קודם כל, זה התיקון שלי לעזור לשוערים. שלא הגיעו למצבים, שבאמת יכולים להיות פה שוערים מדהימים. יש פה שוערים מוכשרים מאוד. אני עוקב ורואה. פשוט צריך לעזור להם. צריך להיות אגף של לתת להם את הכלים הנכונים. וזה לא כל כך עושים בזה כמו שצריך. אז זה הכיוון הזה. ולעזור לכלל האנשים, לכל בן אדם, להבין שרגע בין מה שאנחנו קורא, בכל המלחמות צריך לעשות, לדעת לעשות הפוגות. לעצור שנייה, להתנתק. יש לי כל כך הרבה כלים לתת. שזה לא כלים עכשיו של איזה תורה או כלים פרקטיים, קלים, פשוטים. וחשוב מאוד שאני אגיד, אני לא אומר להפסיק לשאוף. אני אומר לרוץ, להמשיך. אבל לפעמים לעצור. לא לפעמים. למצוא לעצמך את ההפוגות האלה. שוב, יש כאלה שיקחו את ההפוגות האלה, נגיד ליום חופש. לא. זה הפוגות בתוך התהליך. ללכת לגן שעשועים. אם תרצו. כל אחד בסוף זה אינדיבידואלי, לבדוק מה טוב לו. ואני מאמין באמת, באמת, בדרך הזאת, כי ככל שעובר הזמן ואני נחשף ליותר סיפורים, היינו לא מזמן אצל דורון שפר. לפני איזה חודש נסעתי עם כמה חברים מהבית כנסת. עבר תהליך בחול, נדמה לי. עבר תהליך מדהים. הם גרים עכשיו באמירים, בצפון. הם מערכים אנשים מהנובה. יש להם סדנאות מדהימות. וישבנו איתו ועם אשתו לארוחת ערב, והוא התחיל לספר את הסיפור שלו. ואני שואל אותו, אותה, זה אשתו השנייה.
אני אומר לו, תגיד, מה היה חצי שנה לפני שגילית את המחלה? הרי גם הוא עבר את כל המחלה והכל. אז אשתו מחייכת עליי ואומרת לי, הוא עבר גירושים לא פשוטים. ושוב, זה חוזר חזרה. הנפש שלנו לא יכולה להכיל סיטואציות מסוימות. מה הלקח הכי חשוב שלמדת מכל הארבע שנים האלה? משפחה. משפחה זה דבר מאוד מאוד חשוב. שסביבך, אנשים הקרובים אליך, תיתן להם את ה... תיתן להם את כל מה שאתה יכול, כי זה משהו שהוא... אני מאוד מחובר למשפחה שלי. הגרעינית ובפרט. אני יודע שהם היו הכוח שלי. בהמון המון רגעים שמואלה... שאלתי את עצמי, אמרתי, אולי... אולי אל תילחם. מה יהיה יהיה. אבל כשאתה רואה בבוקר את הילדים שלך, ואתה רואה את האישה ש... אני... אמנם הסיפור עבר עליי. ואני עברתי כביכול את הנסיעה, אבל זה הכל בזכותה. הכל בזכות סידני אשתי. מהפעם הראשונה שבה היא חזתה שאביגיל בסדר, ועד הפעם האחרונה שהיא הוציאה אותך מהקרנות. חד משמעי. צריך תישהו? חיית, מקודם הייתי על... כי זה מחזיר אותי לרגעים ש... אפילו אני, שאני מסתכל על הסיפור שלי מהצד, אני לא מאמין את זה. זה כאילו, זה לא נראה הגיוני. כל כך הרבה דברים, ואני עוד לא הלעיתי אותך בכל כך הרבה דברים קטנים שקרו בדרך, שבכיתי מהם כי קיבלתי סימנים מהקדוש ברוך הוא. וכמו שאמרתי, אני לא יכול להעלים אותם. אתה מבין מה אני אומר? מצד אחד, אני לא מחפש להחזיר אף אחד בתשובה. וגם כל הרצאה שאני אומר, אני אומר לכם לאנשים, חבר'ה, תשימו לב לסימנים. לאו דווקא של הקדוש ברוך הוא. שימו לב לסימנים. לפעמים אתה נוסע באוטו ויש אוטו מלפניך עם סטיקר. והסטיקר הזה פתאום יכול לתת לך איזשהו מראה למשהו. אתה מרגיש שאתה יכול להפסיק לבכות היום? לא. לא. למה? כי א', הנפש שלי צריכה את זה. ההודעה הזאת, החיבור הזה, שאני כל יום עומד על הרגליים. אני... זה לא מובן מאליו. אני שואל את עצמי, מה יותר גדול? הנס שלי עם הילדה שלי, או הנס שלי? שאני אחרי שני ניתוחים, עם הוצאה מלאה של גידול, ואני עדיין על הרגליים. לא בטוח שאתה צריך להחליט מה יותר גדול. אתה יודע, זה... קודם כל, אני הבנתי שזה תיקון. תיקון שלא עשיתי אז, עשיתי אותו היום. בכל המישורים, בכל הדרכים. אבל תראה איזה קטע, אנחנו יושבים פה, ואני לא בן אדם שלם. יש לי חוסר תחושה באזור הזה. יש לי סקיות ברגליים, הרגליים שלי, אין לי יציבות מלאה. לפעמים אני עומד כמה, אני יכול פתאום להיות איזה חוסר שיווי משקל. אבל אתה לא תראה אותי מתעסק בזה. זה משהו מהחיים שלי. אבל אני, לא, אני מסתכל על זה במקום הטוב של זה. אני עדיין על הרגליים. אני עדיין מתפקד עם האצבעות האלה. למרות החוסר. הרבה יותר קל לך להתמודד עם זה נדמה לי, מאשר עם נניח כותרות לפני משחק? יכול להיות. וואלה, לא חשבתי על זה. בגלל כל מה שעברתי, אתה יודע שאנחנו מדברים על הזמנים, זה לא הרבה זמן אני פרשתי. כי אם אני מסתכל נטו על הפרישה עצמה, זה 3 שנים בערך, פחות קצת. ופתאום אני מבין שכאילו אני לא זוכר שהייתי שואר. אם אין את הטלוויזיה ואת כל הסרטונים והדברים האלה, אני לא הייתי, לא זכרתי את זה. שזה מדהים. כל אחד חדשים. שהיה בפיקים ובמשחקים, ואני כבר לא שם. חיים חדשים. חיים חדשים. גיא חיימוב, תודה רבה. תודה לך.